שלום לך, דוקטור אורי מלמד. שלום וברכה. בוא נתחיל באין אבי בעירו. מאיפה זה הגיע? אם כן, כמו שכבר אמרת, מקור הביטוי הזה למעשה, עם כל היופי שלו, במבנה התחבירי שלו, במבנה המילוני שלו, שזה נשמע כאילו פסוק מקראי, אילו היית פוגש אדם בשוק מחנה יהודה ושואל אותו, מה אתה אומר, מאיפה הביטוי הזה? הוא ישר היה אומר לך מהתנך. שנית, הוא היה אומר, אתה שואל אותו, אתה לוחץ עליו, איפה בתנך? הוא יגיד, אני יודע, אולי באמת בתרי עשר, זה אחד מהנביאים הקטנים שלנו. אם כן, לא דובים ולא יער, מקור הביטוי הזה הוא למעשה בברית החדשה, בסיפור המפורסם, שנאמר באמת שמה על ישו, שהוא משתמש בביטוי הזה, אין נביא בעירו. עכשיו, כיצד זה יתגלגל אלינו, זה עוד דבר יותר יפה. המתרגם הראשון שלמעשה תרגם את הברית החדשה לעברית, היה מלומד נוצרי אדוק מגרמניה בשם פרנץ דליץ'. והוא תרגם לא פחות ולא יותר לסגנון העברית המקראית. ולכן הוא לקח את התבנית הזאת, שהיא הלמה מאוד את המקור היווני שממנו הוא תרגם. תן לנו, דוקטור אורי מלמד, תן לנו דוגמאות של דברים שאנחנו בטוחים שהם מהתנך או מהמקורות שלנו, אבל בעצם הם לא. יפה. אם למשל אני אומר, ביטוי כמו למשל, מלח הארץ. אז הייתי חושב באמת שאולי זה כמו ברית מלח עולמי, פסוק מקראי, או דברים אחרים שקשורים לתחום הזה של המלח, של היציבות, וכן הלאה. אבל הנה מתברר שגם פה, הביטוי הזה מקורו, למעשה מקורו משני מקורות שתרמו אותו. קודם כל, אפשר היה להבין שזה לקוח מן הערבית המקראית, שנמצא פסוק בעזרה, ואני קורא חלק ממנו, כען כל קובל בי מלח, אכלה מלחנה, בתרגום חוזר לעברית, כעת כל אומת שמלח האכל מלחנו, וזה מין ביטוי אידיומטי שמתאר שאנחנו מכירים את אורחות החיים בבית המלך ואת ואת כל מה שיש. אוקיי, אין לנו הרבה זמן, תן לנו עוד דוגמאות. אבל למעשה, הביטוי הזה מקורו גם כן בתרגום של פרנץ דליץ', והוא מופיע בברית החדשה, בחיבור בספר שנקרא מתי, בפרק 5:13. ושם נאמר. דוקטור אורי מלמד, תן לנו עוד דוגמאות. עוד דוגמה? בלי פרשנות, כן. בלי פרשנות. למשל, הביטוי השומרוני הטוב, ביטוי שמצוי בספרות, מתחיל בספרות ההשכלה, אתה אחר כך עובר אל הספרות העברית המודרנית, ושגם הוא נמצא מקורו בסיפור עם ישו והשומרוני הטוב שהטיל אותו. כן? כן, ואזור מעלה אדומים של ימינו, כן. נכון, בדיוק, בדיוק. אמרת דברים נכונים, כן. נכון מאוד. עוד דוגמאות. אז באמת, נזקפת זכות מסוימת לתרומה של התרגומים העבריים או התרגום העברי של הברית החדשה כמאגר תומך במילון העברי, במיוחד בביטויים, באידיומטיקה, בפתגמים, בניבי עם כאלה שהשתרשו בדיבור העברי, וגם השתרשו כמובן בספרות העברית. אגב, השומרוני הטוב זה ביטוי נוצרי לחלוטין. בדיוק, בדיוק. נכון מאוד. זה גם כן, אם אתה לוקח ביטוי כמו למשל, עד שיעלה עשן לבן. מאיפה יעלה עשן לבן? למה דווקא עשן לבן? מבחירת האפיפיור, כן. בדיוק, יפה מאוד. תן לנו עוד דוגמה אחת לסיום. כן. לסיום, הביטוי היפה ביותר שאני חושב, לא, אני לא עושה השוואות. כל הביטויים הם יפים. והמקורות שלהם עוד יותר מעניינים. אוקיי. את הבלשן, את הפילולוג. זה הביטוי חמור נושא ספרים. חמור נושא ספרים, למעשה, מגיע אלינו מהתרגום העברי של רבי יהודה אבן תיבון לספר חובות הלבבות של רבינו בחייה בן יוסף אבן פקודה. עכשיו, איפה הוא לקח את הביטוי הזה, המחבר, רבינו בחייה, שישב בספרד, הוא לקח אותו ישירות מן הקוראן. באחת הסורות, הפרשות או הפרקים של הקוראן, נאמר, חימארון יחמילו אספרן. ושם יש ביטוי באמת, דווקא על העם היהודי,
שיש להם תורה מזויפת, והם לא מבינים מה שהם קוראים בכלל. דוקטור אורי מלמד. שם יצא ביטוי בצורה כזאת. לצערי אנחנו חייבים לסיים, אני מבטיח שנמשיך בשבוע הבא, בשבוע... תודה רבה. כן, בשבוע הלשון העברית. תודה רבה לך. תודה רבה, כל טוב. תודה רבה.